כל פעם שרוצים להביא לך איזה בוכתה מהשמיים, מלא מלא כסף, אתה יודע, הכל בגזירת השם. מה עושים? היצר הרע, השטן, הוא בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, רגע, שנייה, לפני שאתה מביא לו את הבוכתה של כסף שאתה רוצה להביא לו, חכה, בוא ניתן לו איזה ניסיון, תן לו איזה מבחן, משהו, תן לו, זה לא יכול לבוא ככה בכזה קלות. אז מורידים עליך ניסיון של כעס. יש איזה שיעוריב עם האישה, יש איזה שיעוריב עם חבר, חברה, משהו שקורה מהרגע לרגע שאתה לא מבין איפה הוא קורה. משהו שלא הולך, שמלא זמן רצית שהוא ילך, פתאום מעצבן אותך. בדיוק בנקודה הזאת, ממש בשנייה הזאת, אם אתה שותק, לא מתעצבן, לא מגיב, לא כועס, תרשום את הצ'ק. זה הרגע שבו היצר הרע, השטן מרים את הידיים, אומר וואלה, שחרר לו את הצ'ק. כשאנחנו כועסים, אנחנו מצטמצמים. בסופו של דבר כולנו כלים, והשפע כל הזמן יורד. אבל אנחנו יוצרים לעצמנו חורים בכלי. עכשיו, אם אנחנו כועסים, אנחנו לא מספיק כלי קביל חזק, ראוי, לקבל את השפע הזה. שמעתי פה רוחני, אבל זה באמת ככה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להביא שפע, לפעמים הוא מביא שפע גם ברוב חסדיו וגם לאנשים שלא מגיע להם, אבל מבחינת הבריאה, אנשים שלא ראויים לקבל שפע לא יכולים לקבל אותו. וכעס זה אחד הדברים שהכי עושים את השפע של הבן אדם. אותו דבר גם עם לשון הרע. אם בן אדם מדבר לשון הרע, זה אחד הדברים שהכי פוגעים בשפע. וזה כל בן אדם שיש לו כעס, תזכור, צ'ק בדרך, תסתום את הפה עוד שנייה אחת, והצ'ק נרשם.